כסולה למוח, בעוד סרטון חדש. אני הולך ללמד אתכם איך לעשות, איך לעשות סימן מים. כל שצריך מזה לכתוב את הטקסט שלכם, זה לא באמת משנה איפה הוא, העיקר שזה יהיה חשוב שבשאדו יהיה 100 באופטיסיטי ובדיסטנס 7. ואז אתם צריכים לצלם סילום מסך ולחתוך את זה, משהו כזה. אחרי זה נכנסים לפה, בוחרים קליפ, גם בוא נעשה של ראשפורד, נוחתים על אוברליי, אד אוברליי, ושמים את התמונה, עושים את זה לאיזה גודל שרוצים, ואז הולכים לקאט אאוט, קורמקי, בוחרים את הירוק, מעלים את שניהם עד ל-100, פה בלנד ואוברליי. זהו, זה כל מה שצריך, יש לכם אחלה סימן מים בדקה עבודה.